היי לכולם, קוראים לי אסיה. אני לא מאמינה שאני עושה את זה, אני ממש ממש מתרגשת. החלטתי אחרי המון שנים לפתוח ערוץ יוטיוב ולעשות share לחיים שלי, כי תמיד אומרים לי, אסיה, איך מתאים לך להיות כאילו יוצרת תוכן, בלוגרית, זה כל כך זה כאילו, זו את כאילו בנויה לזה. אמרתי, טוב, יאללה, למה שאני לא אתן לזה באמת משהו שאני באמת אוהבת לעשות? אז למה שאני לא אתן לזה הזדמנות? באמת, להגשים את עצמי ולעשות כאילו משהו שאני אוהבת, וגם לשתף איתכם את החוויה שלי, איך שאני רואה את החיים ומה שאני עושה. אז דווקא החלטתי היום לעשות את זה, כי היום יש לי יום הולדת. ואני יוצאת בערב למסעדה עם חברות לחגוג לי, וגם ב-31 יום רביעי יש סילבסטר ויש אירוע, שאני הולכת לאירוע הזה ואני הולכת להתארגן איתכם. להתארגן איתכם ולהראות לכם כאילו מה אני לובשת, איך אני מתאפרת ומה הולך להיות. זה אירוע סופר וואו כאילו, אז זה אירוע סופר כאילו יפה ומושקע, והוזמנתי לשם ואני הולכת עם חברה והולכים להיות עוד חברים, ועוד חברה טובה שלי הולכת לבוא עם הבן זוג שלה, ובא לי לצלם לכם ובא לי שיהיה פאן. איזה גשם, וואו, אתם לא מבינים מה קורה בחוץ. אני כאילו כרגע בדרך לעבודה, אני אסיים וישר נעבור, אתם תראו אותי כבר בסרטון הבא בבית. ומה אני באה להגיד? ועוד מעט אני טסה, אז גם אני רוצה לעשות סרטון טיסה, ובטיסה הזאת, טוב, אני לא אגלה לכם עכשיו, אבל הולך להיות מעניין ויש למה לצפות. ואם אתם אוהבים את הסרטון הזה, בסוף הסרטון בבקשה תעשו לייק ותעשו לי פולו, ככה שזה יהיה תמיכה בשבילי, בשביל לעשות עוד סרטונים. אוהבת אתכם, ואני כבר מרגישה שאנחנו מחוברים והולך להיות ממש כיף, וזהו. קומת כניסה. טוב חבר'ה, אני הגעתי הביתה, סופה בחוץ, רעמים, אתם לא מבינים מה קורה בחוץ, אני לא מאמינה שבמזג אוויר כזה אנחנו יוצאות, ואני לא מאמינה שהאנשים האלה, יש לי חברות שבאות מירושלים, כאילו חברה שבאה מפתח תקווה, חברה מתירוש, כאילו אני לא מאמינה שכל האנשים באים בשבילי למקום אחד לחגוג לי, וזה ממש מרגש אותי. אני חפפתי את השיער, התקלחתי, נשאר לי לסדר אותו, הוא יבש כרגע, נשאר לי לסדר אותו. הסמלה שאני הולכת להתאים לה גם נעליים, אני צריכה לחפש כי אין לי צבע כזה, משהו כאילו דומה, כאילו זו הסמלה, היא ארוכה, ככה, עם מזערה. עכשיו, להתאים לנעליים, אני לא יודעת איזה נעל אני אשים. נשבעת לכם, כל הנעליים שלי זה סגורות שחורות, או חומות, או פתוחות, ויש לי גם נעליים צבעוניות, אבל כאילו נעל לזה, אני לא יודעת. אני מקווה שאני לא אצטרך להחליף את הסמלה למשהו אחר, כי אני ממש אוהבת איך שהיא יושבת על הגוף, ובא לי להיות איתה, היא קלאס כזה יפה, שיקית. זרה יודעים את העבודה. בקיצור, אנחנו נעבור לעשות לי איפור, אני אעשה לי את האיפור, אני אנסה לעשות אותה כמה שיותר את האיפור, מאוד נקי, מאוד כאילו צבעים מאוד מאוד נקיים, חום קצת, ואולי אייליינר, והשיער או שאני אשאיר פזור עם קצת כזה סלסול בקצוות, או שיהיה אסוף או חצי אסוף. אני מתלבטת ממש, כי בגלל שהצוואר של הסמלה כאילו היא ככה, אז זה כאילו אני חושבת, מה שבאמת הכי יפה בשמלות האלה היפניות זה שיער אסוף. אז נראה מה אני אעשה. וזהו, אני סופר מתרגשת, ממש מתרגשת. נראה לי אף שנה שחגגתי את יום הולדת שלי,
אף פעם לא התרגשתי ככה, באמת, לא יודעת, השנה אני מרגישה שהולך להיות דברים יפים וטובים ונכונים. אז גם כאילו, לא יודעת, אני ממש מתרגשת, גם כי אני אולי מצלמת את הסרטון הזה, אבל יאללה, בואו נלך להתארגן. טוב, אני התלבשתי זריז ואני כאילו לא בטוחה לגבי השמלה. אנחנו עוד נחשוב כאילו מה לעשות. אני אתחיל כבר, שמתי קרם פנים בגלל הלוחות זמנים הצפוף שלי. באמת שאני מאחרת, כאילו מאחרת. בגלל הלוחות זמנים צפוף שמתי כבר קרם פנים והכל וסרומים. עכשיו אני הולכת לשים מייקאפ של קליניק. אני סופר מתרגשת. מערכת המייקאפ. אני גם אוהבת למרוח את המייקאפ לאזורים האלה של העין. אחרי המייקאפ אני אשים קונסילר. טוב, אני מתרגשת כי באות חברות שלי מכל מיני אזורים שונים בארץ, באמת, כאילו כל אחת, באמת אני, בהזדמנות זו בסרטון הזה, אני רוצה להגיד תודה רבה, באמת זה לא מובן לי מאליו בכלל, שהן נכנסו לי ללב ואני נכנסתי להן ללב, וכאילו אנשים באים מפאקינג ירושלים. תודה רבה, אוהבת אתכן בנות, באמת. בקיצור, אני עכשיו מתאפרת. זה המייקאפ. נשאר להיות. לא נבזבז את החומר. נשים אותו עוד. כרגע השעה 5:30. בעיקרון אני צריכה כבר ב-6 לצאת מהבית. זאת אומרת שיש לי רק חצי שעה ואני חייבת לעוף מהבית. קונסילר. מי שרוצה לדעת איזה מוצרים אני משתמשת, שתכתוב לי בתגובות. קונסילר, יש את הבנות הבלוגריות ששמות נקודה. אם אני רוצה כאילו להשקיע באיפור שלי, אני לא אוהבת את כל הנקודה. אני כאילו אוהבת לשים חומר, שזה גם יהיה עמיד לזמן כאילו ארוך. בואו, אני יוצאת כאילו עכשיו, מתי אני אחזור הביתה? אחרי 4-5 שעות, כאילו לפחות. טוב, יאללה, אני מתחילה לטשטש. יו. אני מתחילה לטשטש. וואי, אתם לא מבינים מה קרה, אני חייבת לספר לכם את זה. בזמן שאני מתאפרת, הרי סיפרתי לכם שאני הולכת לצלם גם את האירוע סילבסטר שאני הולכת. תקשיבו, אני מאמינה בזה של כל עכבה לטובה. באמת אם דברים מתבטלים או נדחים או לא יוצאים לפועל או לא יודעת מה, אם אתם צריכים ללכת ופתאום כאילו קרה משהו ואתם לא יכולים ללכת לאירוע הזה, הכל לטובה. בקיצור, לגבי המסיבה, הסילבסטר שאני הייתי אמורה ללכת, זה כאילו יש בעיה שם עם כמות האנשים וזה, ויש כאילו בעיה עם ההזמנות. אני כאילו בדרך כלל כל שנה אני הולכת לאירוע אחד ויחיד שעושה חבר טוב, ולא יודעת, השנה כאילו בגלל שהייתי גם באוט של חצי שנה כאילו מהמסיבות ומעולם של חיי לילה, נשבעת לכם, לא יצאתי חצי שנה למסיבות, ופשוט הייתי באוט וברח לי באמת מהזה שלו, מהידיעה שהוא עושה מסיבה. ואחרי שזה כאילו המסיבה שאני הייתי אמורה ללכת התבטלה, הייתי באמת, אני מתקשרת לחברה שלי ואני אומרת לה וככה ומה נעשה. פתאום אני אומרת, רגע, יש אותו. אני לא יודעת אם לחשוף את השם שלו, כן, שלא יהיה עכשיו אני הולכת להעלות את זה ושלא יהיה זה, אבל אני אבקש גם ממנו אישור שנה הבאה, ככה שמי שתרצה ללכת למקום באמת למסיבה טובה, תגידו לי ואני אגיד לכם איפה אני הולכת להיות ותלכו למסיבה הזאת, כי באמת שהוא עושה אירועים הכי מושקעים, משקיע מכל הלב. בקיצור, דיברתי איתו, הוא אמר לי, כן, נסיה, כן, ברור וזה, תבואי.
אמרתי טוב יאללה, אמרתי לחברות וזה, אז אני הולכת לאירוע הזה, גם אירוע מאוד מושקע, ואני הולכת לצלם לכם ב-31. אז הסרטון הזה הולך לעלות כמה ימים אחרי ה-31, אחרי סילבסטר, השנה החדשה, יוטיוב חדש שלי, כאילו ערוץ חדש. זה כמו שאני נולדתי היום, ככה הערוץ הזה נולד היום. איזה כיף. טוב, תקשיבו, לגבי השיער, כאילו עם סמלה כזאת, כאילו איך שהיא נראית, כל הדיטלס הזה פה, זה שזה סגור, חייב שיער אסוף. עכשיו, אני ושיער אסוף, אני מה זה לא אוהבת את עצמי בשיער אסוף. עכשיו זה לעשות גם, איך קוראים לזה, תמונות וזה, עכשיו הכל בשיער אסוף, אז כאילו מבחינתי זה בלגן רצח. קונטור. אני לא משתמשת בנוזל, אלא כמו פודרה, כאילו ככה. קניתי את זה מפראג, אז אין לי מושג מה זה החברה ובלה בלה בלה. אל תשאלו אותי לגבי זה, אבל כל קונטור שזה, אתם יכולים להשתמש. שמתי יותר מדי, אלוהים. מעניין מה השעה, הטלפון שלי רחוק. יפה, זה הקונטור. ונשים גם סומק. מקווה שאני לא מגזימה, אלוהים, אני לא רואה מה אני עושה. סבבה. ממש סבבה. אני יכולה להגיד לכם בלב שלם שאני חולה על המוצרים של מייבלין. כאילו, זה נגיד הפודרה הזאת, קוראים לזה סופר סטי ל-24 שעות, והוא באמת, כמו השם שלו, הוא באמת סופר סטי, והוא מעמיד את הקונסילר ל-24 שעות. מה זה ממליצה? גם הקונסילרים שלהם, וואו, פשוט הסוג שאני משתמשת זה מחוץ לסטוק, אין אותו בכלל, וחבל, כשהייתי בחול, חבל שלא קניתי. ממש פספסתי את המומנט הזה של לקנות את זה, ובאסה, אין את זה בארץ. אין. יש רק את זה עם הראש, הפאפי, עם הראש הזה, כאילו, הבנתם? אז יש רק אותו בסניפים, ואני לא מתה עליו. כי תמיד זה לא יוצא מהראש, אבל השני אני ממש אוהבת. טוב, זה לגבי החלק הזה. נעבור למסקרה, גם של מייבלין. כן, כשאני אוהבת מוצר, אני אוהבת לפרגן ולהציג אותו ולהראות כאילו של איזה חברה. כשאני אוהבת כאילו מוצר איכותי, אני אוהבת לשתף אותו, לשתף מאיפה הוא, במה אני משתמשת, סתם רק בשביל פרגון נטו, לא בשביל משהו אחר. אז אני שמה את המסקרה, הוא גם עמיד. מעולה. כשאני שמה מסקרה, אני פשוט לא מצליחה, נשבעת לכם, אני לא מצליחה לדבר. אני כאילו מרוכזת בזה, באיך שאני שמה, ואני לא מצליחה לדבר. אז היה, ממש אז היה. כרגע אני מצליחה, אבל ממש הזוי. אני יודעת שזה גם קורה לחלק מהבנות. זה והאייליינר, ששמים אייליינר, כאילו גברים עכשיו שצופים בי, הם לא יכולים להבין את זה, אבל אי אפשר לדבר. בקיצור, שפתיים אני גם אוהבת לתחום, ויש לי תוחם, זה הצבע, זה גם מחול, לא מארץ. גם באוטו,
כשראיתם אותי בסרטון הזה עם המעיל הוורוד, הייתי עם התוחם הזה. הוא תוחם וואו, סופר נדיר. אפשר גם לחדד אותו ולעשות אותו יותר דק. חבל שאין מוצרים כאלה בארץ, נשבעת לכם. גם עם שפתיים אני לא יכולה לדבר. איך? אני חושבת שאני מתאפרת נדיר, באמת. כל הכבוד למאפרות. ואין לי ניסיון באיפור, כן, אני כאילו איפור יומיומי ודברים כאלה אני עושה לעצמי, הכל לעצמי, אין לי פה איזה מאפרת אישית שגרה איתי, אבל שיער אני חושבת שאני אלך על סגנון כזה עם הסמלה, אבל אני לא בטוחה. תכף אני אתלבט ואני אצלם לכם את הלוק הסופי. אני גם מתלבטת לגבי הסמלה. עכשיו, מה קרה? חברה מתקשרת אליי והיא אומרת לי, אסיה, תקשיבי, מה את שמה? איזה צבע את שמה? וצילמתי לה את הסמלה הזאת, ואז היא אומרת לי, תקשיבי, אסיה, אני כאילו הולכת לקנות לך זר לשיער ליום הולדת, ואני רוצה להתאים את הזר לסמלה שלך. עכשיו, אמרתי לה את זה. עכשיו, אני לא יכולה לבטל, היא כבר קנתה את הזר, אז אני חייבת להיות עם זה. אתם מבינים? מבינים אותי? צרות של נשים באמת. Happy birthday to you, happy birthday to you. May your dreams come true and all your wishes too. Happy birthday to you, happy birthday to you. We're so glad you're here to see you through. תקשיבי, זה חלומי. תביא שנייה, אני אצלם אותך. זה וידאו? כן, זה הוידאו. אבל את יכולה לסובב שמה. יאללה, לחיים. דדסי אני יין. מזל טוב. מלא שתי חברות שאני הכי אוהבת. ואיזה זכות יש לי שהכרתי אתכם. בדרך שהיא הדרך, הייתי עוברת את זה 20,000 פעם. אמנם אתם יודעות מה הדרך, אבל הייתי עוברת את זה 20,000 פעם. בשביל שתיכם. חיים שלי. כמו שהכרתי. איזה יפה. חיים שלי, מה זה תודה שבאת? לא שאת באת אליי. בריאות, אהבה, אושר, שמחה. חיים שלי, אסיה. היי חברים, אני אחרי היום הולדת שלי. היה מושלם, היה פשוט מושלם, נהניתי כל כך, שמחתי כל כך. וואו, חברות שלי באמת אין עליהן הכי בעולם. עשו
את כל מה שהן יכולות לעשות עם הווייבים, בנות שהגיעו מירושלים, מתירוש, כאילו עשו הכל בשביל שיהיה לי כיף, ואני כל כך מעריכה אותן ומודה שיש לי אותן בחיים שלי ושיצא לי להכיר אותן. כרגע הגיע האירוע סילבסטר, היום 31 לדצמבר, סוף סוף השעה 7:30 בערב, רק עכשיו סיימתי לעבוד. עד שלא, אני עובדת בעבודה, אני אספר לכם בהמשך מה אני עושה, אבל אצלנו 31 לדצמבר הוא מאוד משמעותי, סורי על הבלגן מאחורה, הוא מאוד משמעותי בשביל לסגור כל מיני דוחות ולעשות כל מיני חישובים ובלה בלה בלה. עזבו, אני אספר לכם. הסמלה לערב, סמלה שחורה, קלאסית, סטרפלס, ככה, והיא ארוכה, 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 ארוכה. אוקיי? את זה אני הולכת ללבוש. אני גם כרגע, אין לי זמן, אני גם חייבת להקפיץ את אחי, עשינו פה, אני אצל הספונסרים, ההורים שלי זה הספונסרים. עשינו ארוחה פה, כמו בכל שנה, או שאנחנו עושים במסעדה או שאנחנו עושים בבית. השנה כאילו בגלל העבודה המטורפת שלי, אז נאלצנו לעשות את זה בבית, אבל שנה הבאה כנראה שנצא, מה זה כנראה? אנחנו נצא למסעדה כי דיברנו על זה גם, שנצא לחגיגות, אבל השנה זה היה בבית. אז אחי גם הגיע מתל אביב, הוא גר בתל אביב, ואני צריכה להקפיץ אותו למסיבה, הוא לא לוקח רכב וזה, כי הוא הולך לשתות. אז מן הסתם, אני צריכה להקפיץ אותו. אני שמה כרגע סרום ויטמין C לפני שאני מתחילה את כל העניין של האיפור. לא שמתי כלום, באמת חפפתי היום, ייבשתי קצת את השיער עם פן, ואני חייבת לציין שהפנים שלי, כל האזור הזה מתייבש בצורה קיצונית, יובש, כאילו אני הולכת לשים עכשיו קרם לחוט בשביל שמתחת למייקאפ שלא יהיה לי זה של היובש שמתקלף, אז אני שמה. בקיצור, אני הולכת לאירוע, וואו, אחת החברות שלי חולה, היא לא תוכל להגיע, אני ממש מבואסת מזה, כי ממש רציתי, כאילו אחרי תקופה ארוכה שלא יצאתי, כאילו ממש רציתי שנהיה ביחד ונחגוג את סילבסטר ביחד. יכול להיות שהיא תפתיע, בואו נראה מה יהיה. אז אני שמה את הקרם לחוט, מתחילה להזדרז. אני צריכה לצאת באזור 8:30 מהבית, להקפיץ את אחי לאן שהוא צריך, ומשם אני הולכת למסיבה. שמתי את הקרם לחוט, את הסרום, ויאללה, למייקאפ. עכשיו, לגבי הדבר הזה, אני די בטוחה שתשאלו מאיפה הזמנתי את הדבר הזה, לספוגית. הזמנתי את זה משיין, כן, משיין. היום אני כבר לא מזמינה מהם שום דבר, כי ההזמנה האחרונה שלהם הגיעו מוצרים, אל תשאלו בכלל. מוצרים מסריחים, כאילו ברמה של כאילו באמת קיצונית. אני שמה על הספוגית את המייקאפ, ומתחילה כזה לטשטש על הפנים. שוב שכחתי לקחת מראה, רגע, תכף אני חוזרת עם מראה. מייקאפ של קליניק. אגב, תכתבו לי מה אתם חושבים כאילו על יום הולדת וזה. פעם קודמת שמתי את הקונסילר ככה, עכשיו אני לא אשים, אני רוצה לשים את זה על הספוגית ולהתחיל לטשטש את זה. ואם אתם שואלים למה, כי לא יודעת, יש לי אותו כרגע, את הקונסילר הזה, עדיין לא קניתי את הקונסילר שאני רוצה. הוא כאילו קצת שורף לי כשאני שמה אותו ישר כאילו פה, הוא שורף לי. אם מישהי רוצה כרגע להמליץ לי על איזשהו קונסילר, זה הזמן בנות לכתוב לי בתגובות. בקיצור, שמתי את הקונסילר. אני סופר מתרגשת, תקשיבו, כאילו אני לא ראיתי בני אדם, כאילו לא הייתי במסיבה
חצי שנה, וכאילו ביום הולדת שלי אני באמת, כנראה שאני התרגשתי בגלל שלא הייתי כל כך הרבה זמן בחוץ, במסיבה, באיזשהו אירוע, באמת כמו איזה, אבל לא הייתי, לא יצא, קרו כל מיני דברים, עזבו, גם העבודה החדשה שלי וגם כל מיני דברים שקרו לי, כל מיני דברים שקרו לי, כאילו מנעו ממני להיפגש עם חברים ולראות הרבה אנשים שהייתי רואה פעם. האמת שגם כאילו בתקופה הזאת הבנתי מי הם חברים שלי ומי הם הלא חברים שלי, האנשים שאני כאילו צריכה להוריד הילוך מהם, ממש להוריד הילוך מהם. זה בעצם, כרגע אני שמה קונטור נוזלי, בסדר? הוא מאוד פיגמנטי, כאילו לשים שפיץ אחד זהו כאילו. הוא מאוד מאוד פיגמנטי, ואני כאילו מרגישה כרגע ששמתי too much, אבל לא בטוח. ננסה לטשטש את זה. בקיצור, הורדתי הילוך רציני מכמות מאוד גדולה של אנשים, יש לי המון, מכירים אותי בעיר ממש, ויש לי הרבה חברים, אז כאילו חברים, בואו. אתם יודעים מה הקטע? אם שואלים אתכם כאילו במבחנים האלה של הצבא, כמה חברים יש לכם? בן אדם יכול להיות לו 4-5 חברים, 2-3 חברים, לא עכשיו 100-200, ואני כאילו הייתי מתחברת לכל אחד שהייתי פוגשת, והייתי כאילו ממש גם מתחברת רגשית, וגם כאילו מרגישה שהוא כאילו כמוני, טוב לב, וזה, אני מדברת כאילו על בנות ועל בנים כאחד, וכאילו בחצי שנה האחרונים אני הבנתי שלא, ממש ממש לא. לא כולם אותו דבר ולא שום דבר, וכולם כאילו באיזושהי אופוריה שהכל הפי והכל טוב, ואנשים כאילו, רגע, מה אני אמרח את זה? רגע. בקיצור, הייתי באיזשהו סרט, באמת, שכולם כמוני, כולם טובי לב. אמנם טעיתי ולא הייתי צריכה להכניס כל אחד לחיים שלי, אבל הכנסתי, אבל תמיד, כל פעם שהייתי מכניסה, באמת, הייתי כאילו מתחברת גם רגשית, וגם הצהרות שהם היו מספרים לי, הייתי לוקחת את זה ברמה אישית, הייתי מנסה לחפש להם פתרונות, הייתי נכנסת לעומק, וברמה כאילו, שכאילו לפעמים אנשים מספרים לי דברים, שכאילו רק לשמוע את זה, לא הייתי מצליחה לישון, זה היה מעסיק אותי כאילו ברמה אישית, והייתי חושבת על זה ובלה בלה בלה. היום אני בנקודה כאילו, נשבעת לכם, כאילו אני קודם כל התאכזבתי, ממש התאכזבתי מכל מיני אנשים, עד שהבנתי שוואלה, אני לא צריכה להתאכזב מהם אפילו, הם כאילו אוויר לידי, כאילו ברמה כזאת, אני אוויר. אז מה שאני יכולה להגיד פה לחבר'ה צעירים שצופים בי כרגע, ואני מבלבלת את השכל, אבל זה לא בלבולי שכל, אני יכולה להגיד לכם, לא משנה מי נכנס לכם לחיים, קודם כל תשמרו על עצמכם, לא בקטע פיזי, בקטע נפשי. אל תיקחו את הצרות של אנשים כאיזשהו משהו, זה שלכם, באמת. אני חוויתי את זה איפשהו הגזמתי עם זה גם, כי אני בן אדם טוב, יש לי לב טוב וכולם יודעים את זה. ממש, סוג של, אני לא אגיד נוצלתי, אבל סוג של, לא יודעת. אני שמה את הפודרה של מייבלין, מה ששמתי פעם קודמת, ראיתם את זה בזה. שהתכוננתי ליום הולדת שלי, אז זה פודרה של מייבלין, הפודרה הכי טובה בעולם. אין מה לעשות, נגיד את האמת, שמה. עכשיו, חבר'ה צעירים שצופים בי, החיים הם מאוד מורכבים. בסופו של דבר, כאילו אנשים מרגישים בתוך החיים שהם באיזשהו תחרות עם אנשים אחרים. אז תעצרו שנייה, אתם לא בתחרות עם אף אחד, אתם בתחרות עם עצמכם, עם הגרסה שלכם. תנסו להיות הגרסה הכי טובה שלכם. הכי טובה, תתרכזו בעצמכם. ככל שתתרכזו בעצמכם, ככה אתם תצליחו. וזה טיפ חשוב ממני. באמת, אני לא אומרת שעכשיו תמחקו אנשים מהחיים שלכם, ממש לא, אבל מי שרגיש כמוני ומי שלוקח דברים רגשית, ומי שכאילו
איך אומרים את זה? בקיצור, מי שרגיש כמוני, קחו דברים בצורה פרופורציונלית, אל תיקחו דברים ללב, אל תתרגשו מכל אחד, אל תתרגשו מכל סיטואציה. כאילו בני אדם הם, זה סוג זן מטורף, זה לא כמו החיות שהם מתנהגים same, נחש, זה, האריה טורף, זה, התוכי, לא יודעת מה הוא עושה. בקיצור, אנחנו בני אדם ואנחנו הכי שונים וקשה מאוד להבין אותנו, את ההיגיון של בני אדם, קשה מאוד. וכל אחד מתנהג בסופו של דבר בצורה מאוד אגואיסטית, בסדר? אתם גם מרגישים את זה ותרגישו את זה ותמיד זה יהיה, אבל כשאתם מוצאים את החבר 1-2 שאתם כאילו בטוחים בהם, קחו אותם, באמת תשקיעו בהם, זה מה שאני עושה עכשיו, אחרי שמצאתי 2-3 חברות שלי שהן כאילו זה, אני כאילו משקיעה את תשומת הלב באמת רק להן, זה לא שאין לי עוד חברות, יש לי וייבים טובים וכאלה, אבל לא עכשיו הבסטיז, אתם מבינים? טיפ, אוקיי, אני לקראת סיום האיפור, כאילו נשבעת לכם, שמה עכשיו זה, ואז אני אשים, זה מסקרה, ואז אני אשים קצת שימר, ואז אני אשים אייליינר, או שבלי אייליינר. רגע. איך זה עושה את ההבדל? זה פשוט מטורף. זה מסקרה של מייבלין, מה ששמתי ביום הולדת. הוא טוב מאוד, אבל ביום הולדת שלי, אני לא יודעת למה שמתי את זה עכשיו, אתם יודעים? לא הייתי צריכה לשים את זה. אני אסביר לכם למה. כי ביום הולדת שלי, הוא קצת עשה לי שחור פה, מתחת לעין. אני לא בטוחה אם זה עשה את השחור, או שאני לא יודעת, או שהיה לי קרויות, אבל לא היה לי קרויות מתחת לעין. אני די בטוחה, דווקא היה לי סבבה מתחת לעין כשהתאפרתי אז. מה אני אעשה? יש לי פה עוד מסקרה שהיא עמידה, סופר עמידה. איך לא השתמשתי בה? שכחתי ממנה. אני אשים את זה מעל ונראה כאילו איך יהיה האפקט. כאילו נעשה שילוב. אף פעם לא עשיתי את זה אגב. לקחת סיכונים. ואני שונאת, אני בן אדם ששונאת סיכונים. בקיצור, יש לי תחושות מאוד חיוביות משנת 2026. אני מרגישה שבאמת זה הולך להיות השנה של כולנו כעם, כאזרחי מדינת ישראל, שאנחנו כאילו, מה לא עברנו נשמות ב-2025, אמנם עברנו דברים קשים, אבל עברנו גם דברים טובים, כמו שער הדולר שירד, סתם. עברנו גם דברים, כל אחד באופן אישי, עבר כל מיני דברים טובים בשנת 2026, וגם אני, אם זה התחלה חדשה בעבודה שלי, אם זה האחריות שקיבלתי, אם זה ההצלחה שלי בפן התעסוקתי וגם במשפחה, כל מיני סיטואציות קשים שגם קרו לי עם המשפחה, עם חברים, ולא יודעת, עם כל מיני דברים, אבל בסוף אני מאוד התחזקתי מזה ומאוד גדלתי מזה ומאוד צמחתי מזה. אסיה לפני שנה היא לא אסיה היום. אסיה לפני חצי שנה היא לא אסיה היום. אתם מבינים? היא לא אסיה היום. אז אני מאוד שמחה. תודה רבה 2025 ויאללה ביי. וולקאם 2026 נשמות. מה אתם אומרים? רגע, עודים. רגע, רציתי לשים איזה שימר. נשים שימר. עכשיו שימר אני שמה ככה, ואז אני נותנת לזה קצת להתייבש. יש לזה ריח, וואו. מלא. איזה ריח. כן, זהו, מספיק להתייבש.
מעולה. רואים משהו? לא יודעת. אייליינר, ליפסטיק. ליפס. דווקא אני רוצה לעשות קצת את השפתיים. אני אעשה בפנים קצת יותר זה. רגע, בואו ננסה. רגע. אגב, תמיד שואלים אותי אם עשיתי שפתיים, אז לא עשיתי שפתיים, לא כלום, זה התוכם המגניב. אני גם לא מעוניינת לעשות, כי כשעושים שפתיים, כאילו אם אני אסתכל פה, זה כאילו פתאום עולה ככה, אני כאילו לא אוהבת את זה, אתם יודעים נשמות? אני ממש לא אוהבת את זה. כאילו, לשים עכשיו נגיד ככה, התוכם, זה נראה כמו אפקט שפתיים בתכלס, למה צריך לעשות? אתם מבינים את הזה? אולי כי יש בנות שלא עושות תוכם שפתיים, אז כן צריכות, אבל לדעתי זה עושה את העבודה יותר טוב מהזריקה הזאת, באמת. ובפנים אני רוצה לשים את הצבע הזה שהוא יותר כאילו בהיר מהבחוץ. אין, השפתיים שלי יבשות על הפנים. בסדר, נשרוד את זה. אייליינר, מה אתם אומרים לעשות אייליינר? לא יודעת, נחליט תכף. אני הולכת להתלבש. ככה יצא.